יש הלכה, יש גדולי דור. מה הם אמרו? שאל אביך ויגדך זקניך ויום יראו לך. תקשיב טוב, לא תסור מכל הדבר שיגידו לך ימין ושמאל. אפילו אומר לך על שמאל שהוא ימין. איך ריבונו שמאל שהוא ימין, ריבונו שלא, מה ככה לרב הזה? תאמין, תאמין. ואם רק הוא מכם הוא רק, אם יש חיסרון בהבנה, אז לך יש דפקט בראש, הכל בסדר אח שלי. צריכים להבין, אנחנו לא מבינים. מי שחושב שהוא מבין, הוא לא... אתם יודעים, פעם מישהו אמר, זה נקרא, האזור הזה, זה נקרא קרחת, ופה זה נקרא גבחת. מי שיש לו קרחת פה, זה סימן שהוא חושב. ומי שיש לו, מי שיש לו פה סימן שהוא חכם, מי שיש לו פה סימן שהוא חושב. ומי שיש לו בשתיים, זה סימן שהוא חושב שהוא חכם. אנחנו חושבים שאנחנו חכמים. אבל אנחנו קרחת מכאן ומכאן, לא חכמים, ולא נבונים, ולא יודעים. אם תגיד אחרת, אתה שקרן. אתה אמרת בבידוי שרבנו ניסים ביום הכיפורים, אבל אני בער ולא יודע, שוטה ולא חכם, כרשע, כתוב שם רשע, אמרו לא טוב, אסור להגיד אדם על עצמו רשע, זה לא נכון, כרשע, כרשע ולא צדיק, כל זה אתה אמרת על עצמך, פתאום, אתה יודע, מי אני? מי אתה? כרשע, מדרוב, מטומטם, דפוק, אמרת את כל זה בעצמך, לא? לא, זה רק בגלל שכתוב אני אומר, אולי אם לא בחיים לא הייתי אומר את זה. זה מזכיר לי את הסיפור. ומרבי יונתן אמן אבי שהצלה ושלום שהיה בית הכנסת, והיה איזה יהודי אחד שהביא לגיע בית הכנסת. רבי יונתן אמן אבי שצרו אותו בליל ראש השנה, כל כולו איזה תפילה. בוכה. הגיע לאלוקי נצור, איזה בחיות. ונמשיכה ללאי נפשי תדעו ונפשי כמר לכל תהיה. וואו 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 וואו, רבי יונתן אמן אבי שהתפעל, אמר וואו וואו, זה צדיק יסוד עולם. אמר אולי קרה לו משהו היום, ראה בשחרית אותו דבר, נפשי כבר לכל... וואו! הוציאו ספר תורה, העלו אנשים לתורה, הוא ביקש לעלות שישי, והשמש נתן לו שלישי. יצא על השמש ליד כל הבית כנסת. יא חתיכת גוי, מי שמך שר ושופט? יא חתיכת כלומניק, מה אתה חושב את עצמך? רשע שכמוך, מי אתה שתשים אותי שלישי במקום שישי? אתה יודע מי אני? נפשי כאפר? זה בטון זה. זה אפר, זה עם חצץ, זה עם ברזלים. זה בר בינן. נגמרה התפילה, ניגש אליו רבי יוחנן, אמר לו, רבי יהודי, קושיה לי, אני חייב... תשובה, אולי יסביר לי כבודו איך כל כך בכית נפשי כאפה. לא בטח נפשי כאפה. הוא אומר, בוא נראה, או שזה מטומטם, או שזה עצמו מטומטם. הוא אומר, מה זאת אומרת? אז איך חייבת עם היהודי הזה ככה? הוא אומר, כן, אני אפה. אבל הסמרטוט הזה! אתם מבינים איך זה עובד? בעל הסולם, עליו השלום. רבי יהודה לאי בשלג, סרטי הרגן בכל ישראל, היה אומר, היום בדור שלנו אנשים ככה זה עובד. הוא עפר, רבו, חברו מתחת לעפר, הוא עפר, חברו מתחת לעפר ורבו כמותו, אני והרב אותו דבר, איזה רב, גם אני תלמיד חכם גדול, לא, אתה לא יודע מי אני, ככה זה עובד.